32 שנים אחרי ששוחרר מהכלא בברית המועצות ועלה לישראל, התבשר היום יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי על בחירתו כחתן פרס ישראל בתחום העלייה וקיבוץ הגלויות. When the Soviets locked me in a punishing cell, they tried to break my spirit. They thought that it would break me mentally and intellectually. But there are thousands of chess games in my mind, and I won every time. In chess, when you give up one of your pieces, you have to know why you made that sacrifice. What is your main goal? Only a person who is free inside can make a change in the world. I knew I was part of an historic struggle by the Jewish people to be a free nation in our land. נתן שרנסקי, שלום לך, לילה טוב. שלום, שלום, ערב טוב. קודם כל, כבוד גדול לשוחח איתך, אדוני, פרס ישראל לעלייה וקיבוץ גלויות. ברכות מכולנו. תודה רבה, מאוד מרגש, וכבוד גדול לקבל את הפרס. אמרת היום, מיד לאחר ההכרזה על הפרס, שהוא למעשה של אביטל רעייתך ושל הפעילים הרבים שפעלו לצדך לאורך השנים במאבק לעלייה. כן, על ידי, סירובניקים ופעילי עלייה, אבל גם יהודים בכל העולם שהתגייסו למאבק, ובלי מאבק שלכם לא היינו יכולים לשרוד בברית המועצות במאבק שלנו, כן. אפילו יום אחד. ובסופו של דבר זה ניצחון ענק, היסטורי, של עם יהודי כולו. תספר לנו על שיחת הטלפון הזאת שקיבלת משר החינוך בנט. טוב, ששר החינוך התקשר, הוא גם שר התפוצות, ויש לנו כמה תכניות, אז תמיד יש איזשהו ויכוחים, העבירו כסף, לא העבירו כסף. אז אמרתי, שאמרו לי שנפתלי בנט רוצה לדבר איתי, אמרתי, קודם כל תנו לי עדכון מה קורה בתכניות האלה ואלה ואלה, ואז עניתי לשיחה, ופתאום נפתלי אומר לי משהו אחר לגמרי, אומר שהתקבלה החלטה לתת לי פרס ישראל, ומתחיל לדבר על מילים גבוהות, ואני מרגיש שאני מתחיל לאבד את הקול שלי, אז אני אמרתי, רגע נפתלי, אני לא אוהב כל המילים גבוהות האלה, אבל אם אתה תמשיך, לא יהיה לי קול לענות, אז קודם כל בוא תן לי להגיד שאני מופתע מאוד, וזה כבוד גדול ואחריות גדולה, אבל אתה לא יכול לתקן אם זה פרס על קיבוץ גלויות, שזה גם פרס לאשתי. הוא צחק ואמר לא, אבל מיד ביקש גם לצרף אותה לשיחה, התקשרו בקו שני, ואז שלושתנו המשכנו שיחה, והוא דיבר על זה איך הוא בחור צעיר בניו יורק, הצטרף להפגנות שאשתי הייתה מובילה, ואשתי הזכירה איך רב קוק נתן ברכה ותמיכה, ותלמידים שלו היו מלווים אותה בכל הקרבות. ואני דיברתי על זה, איך פעילי עלייה ועם יהודי כולו התגייס. וכולנו הסכמנו שכל התהליך של קיבוץ גלויות זה ניצחון של מדינת ישראל ועם יהודי כולו. וטוב להיות חלק של זה. טוב, אתה יודע, אנחנו רואים את הניצחון הזה השנה, גם בעובדה שלצדך בין מקבלי פרס ישראל השנה, נמצא גם השר לשעבר דוד לוי, שאם אנחנו לוקחים את העלייה שהוא מייצג ואת העלייה שאתה מייצג, שני עוגנים מאוד חשובים בהגשמת המפעל הציוני במדינת ישראל. בהחלט, בהחלט. היה לי כבוד גדול להיות ביחד עם דוד לוי בממשלה ראשונה, ב-96 ממשלה ראשונה שלי, ביבי נתניהו, ואני יכול להגיד שלמדנו ממנו הרבה איך צריך לעמוד על כבוד של עלייה שלך, ואיך צריך להיאבק בלי פשרות בשביל להפוך עלייה זו לחלק בלתי נפרד של עם ישראל ומדינה יהודית. ואז כמובן שם אז היו קשיים מסוג אחד, והעלייה שלנו קשיים מסוג שני, אבל ביחד עלייה זה בשר ודם של מדינת ישראל, ואני מאוד גאה דווקא להיות פרטנר של דוד לוי גם בכל המהלך של קיבוץ גלויות. נתן שרנסקי, יושב ראש הסוכנות, חתן פרס ישראל לעלייה. תודה רבה לך, אדוני. מזל טוב. תודה רבה.